בוקר טוב. בוקר טוב. יו"ר המכון למדיניות ואסטרטגיה בבינתחומי הרצליה. שוחחנו לא מעט בשבועיים האחרונים, אשר יגורתה הגיע. נכון, ממש כך. כיוון שהיה ברור שהחמאס, הם גם אומרים את זה, זאת אומרת, זה לא מודיעין מסווג. הם אמרו, אנחנו קושרים את ירושלים. להם יש מנהיגות אחת שנבחרה בהליך דמוקרטי, ואצלנו הדרג המדיני לא מתפקד. עכשיו, יש שתי אפשרויות איתם. זה ארגון שחורט על דגלו את חורבן ישראל, והוא לא ישקוט עד שזה יושג, לא נרחיב. כן. עכשיו, יש שתי אסטרטגיות איתו. או שאתה מכיל אותו, אז אל תעשה גם פעולות שמספקות לו חומר תבערה לידיים, וכלי לקידום המדיניות שלהם, קרי ירושלים, רמדאן, רגשות דתיים, וראש החץ שלהם זה לערער את הרשות כן. הפלסטינית כדרך ואמצעי להשיג שליטה ביהודה ושומרון, ואז אבוא אלינו. עם הארגון הזה אין פשרות, יש רק הפסקות מדי פעם. או שאתה תוקף אותם ומפיל אותם, אבל צריך לתכנן אסטרטגיה. הכי גרוע זה להיגרר לאימות, כיוון שצהל יהלום בהם לאמן, יש הרבה מאוד יעדים, אני מתרשם מאוד מעבודת ההכנה, אבל מצד שני, למשל מנהיגים, שזה הדבר היחיד שמשפיע להם באמת, לא ייעלמו מן העולם, כי הם מסתתרים מיד עם התחלת הפעולות. הם מנוסים. לכן, או שיש אסטרטגיה או אין. בלי דרג אסטרטגי, דרג מדיני, מנהיגות, המצב הוא בדיוק כמו שאפשר היה לתפוס. ובסוף גם את כל הצעדים שבירושלים אפשר היה למנוע אותם, ממילא הם לא קרו בגלל... עמוס, שנייה אחת, רק להגיד למאזינים שלנו שיש אזעקה עכשיו באשקלון. אנחנו תכף נברר גם באשקלון, גם בעוטף. אנחנו תכף נברר אם היו נפילות או הייתה שוב פעולה מוצלחת של כיפת ברזל. עמוס, כשאתה בעצם בא בטענות לדרג המדיני על אימפוטנציה או על היעדר אסטרטגיה... על אין בכלל דרג מדיני, הוא אומר, הוא הרבה יותר קטלני מהניסוחים שלך. נכון, הייתה אסטרטגיה בעצם של לחבק את... טוב, לחבק זה מילה לא נכונה. אבל לעטוף את החמאס כדי להחליש את אבו מאזן, וכאן מקור הרע בעיניך? מקור הרע בעיניי... אצלי מילת המפתח זה תמיד ביטחון. אבו מאזן מתואר כארכי מחבד. למעשה הוא פועל נגד טרור ומתאם מערכת הביטחון. בניגוד לקודמו ערפאת המנוח שנקרא שוחר שלום והיה אחראי על מסע רצח המוני של ישראלים כחלק מאסטרטגיה כוללת. מה אנחנו עושים? מחלישים את הרשות הפלסטינית. יכול לפרט על זה. ואת החמאס אנחנו מכילים כי אנחנו לא רוצים לעשות מהלכים שבסוף יביאו לשליטה. בסדר, אבל אז זה מתעלם מי זה החמאס. זה שצפה הוא נראה יפה, כי ככה נראים נחשים ארציים, זה לא אומר שהוא לא צפה. זאת אומרת, הם, היעד שלהם, והם מאמינים בזה, שישראל תיעלם מכאן. ישראל מאוד חזקה, מתמודדת נגד טרור רצחני, בנגד מנהרות רצחניות, בהצלחה. הגנה האווירית שלנו עושה נפלאות, אבל צריך אסטרטגיה. עכשיו, אם אתה בירושלים, זה התפקיד של מנהיגות, אתה מחולל שורה של פעולות, או לא מונע אותן, שמתחברות לרמדאן עתיר רגשות דתיים ואנשים שצמים 15 שעות okay. ביום ובמסגדים סופגים ובקיצור אתה עושה שורה של צעדים שחלקם הם נתפסים כמתעמתים עם הצד המוסלמי הערבי הפלסטיני אז בסופו של דבר אתה משיג תוצאה והם אומרים לך אנחנו נפעל כדאי לשמוע מה שהם אומרים ולעשות חשיבה או שאתה מכיל את זה ומבטל אירועים מיותרים ועובדה שרובם בוטלו בסופו של דבר מכוח הנסיבות או שאתה מתעמת איתם, אבל זה צריך לכן אסטרטגיה מראש, וצריך לדעת מה רוצים. תן לנו מילה אחת על ערביי ישראל, כי בסדר, הירושלמים זה סיפוח שנכפה עליהם, המזרח ירושלמים, אבל כשאתה רואה מה קורה בלוד, ומה קורה באום אל פחם, ומה קורה ביפו, בערים ישראליות לגמרי, מה אתה אומר לעצמך, מה אתה אומר לנו? לא בדיוק ישראליות, משום שאנחנו... לא מונעים את הפשיעה הנרחבת שם, הערבים וערביות חפות מפשע, נשים, אישה יש לה סלון, אז היא נרצחת בסלון. עושים ש... למעשה המדינה לא שולטת שם. אם אין לך שליטה, זה נתפס כחולשה. אם זה נתפס כחולשה, גורמים קיצוניים, בעוד שמציסים על רקע דתי, הם כמובן פועלים. היה... לא יכול להיות שישראל תוותר על שליטתה, ובראש ובראשונה היא צריכה לדאוג שיש שם סדר ולא יהיה פשע ושיהיה שם... שליטה ומשילות. כן, פשע זה דבר אחד ואין ויכוח בין שלושתנו, אבל למשל רימוני הלם בתוך מסגדים, בתוך ישראל פנימה, מקובל עליך? לא, זה חלק מהמדיניות שאני מדבר עליה, זה תפקידו של דרג מדיני.
תמיד הדרג המדיני היה מנחה את המשטרה וכוחות הביטחון. הדרג המדיני מנחה אם יש רימוני הלם או לא? אני הרי בירושלים, בהר הבית, במסגדים ועוד איך. אני זוכר כאלה הרבה דיונים, כן, כן תעשו, אל תעשו. כן. זה לא בעיה משטרתית, זה לא כמו שאתה שולח את הניידת לטפל באיזה מעשה פשע. הר הבית זה הר געש אדיר, הוא לא רק בעולם הערבי, הוא גם בכל העולם. עמוס, אוקיי, סכם כן, עבורנו את המצב. המצב השם מחייב החזרת העוצמה, הדימוי ההרתעתי. אנחנו לא מצאים איזה מנצחים, צריך לעשות פה חשיבה אסטרטגית. מעשית, מה פירוש החזרת העוצמה? שאנחנו ניכנס כעת ל-50 ימי לחימה? קודם כל, אם אנחנו נסייע, מה שהחמאס רוצה, זה מה שבטעות מכונה הפסקת אש. כי הם רוצים לצרוב בתודעה שהם הלמו במעצמה האדירה הזאת שנקרא ישראל על רקע הדת האסלאמית. אם אנחנו מסיימים עכשיו, כן, אז הם משיגים ניצחון, ולעומת זאת הרשות הפלסטינית וכל אלה שתומכים בשלום הם נראים עוד יותר עלובים, ובעולם הערבי מסתכלים עלינו כבר בעין עקומה, ואתה רואה את זה, אתה רואה את ההשפעה, אתה רואה את ההודעות הגינוי שהן מאוד מרגיזות, ומועצת הביטחון דנה, וארצות הברית שולחת הודעות אומנם מאוזנות, אבל לא צריך לטעות בהן. בקיצור, אנחנו מחלישים גם את מעמדנו בירושלים. אוקיי. החמאס בסבב הזה צריך לצאת עם פגיעות קשות מאוד. מה זה פגיעות קשות מאוד? הצבא יודע, תאמין לי. לא, אבל הציבור לא יודע, הצבא יודע. תקפו 150 מטרות, זה המון. זאת אומרת שמישהו יכין פה את העבודה כמו שצריך, וימשיכו לתקוף. ובסוף אני חושב שבגלל המצב בארץ, והיעדר המשילות והמנהיגות, זה יסתיים, נניח, מתי שזה יסתיים בהפסקת אש. אבל אז צריך לחשוב, או המנהיגות הבאה, או המנהיגות הנוכחית, דרג מדיני לצורך העניין, מה אנחנו עושים עם החמאס? אם אתה, מוכרחים שתהיה פה אסטרטגיה, כן. אתה רוצה להכיל אותם, אל תצית אש זרה של רגשות דתיים כשהכתובת על הקיר והם מאיימים עליך. הם למעשה סיפקו לנו את המודיעין בגלוי, כן. אם תתקשיב להניע ותקשיב לאחרים. הם אמרו, הפעם אנחנו ונותנים לנו אולטימטומים, הם בתחושת סי של שחצנות, כי הם רואים שהם מנהיגות שיודעת מה היא רוצה, ואצלנו יש חולשה. זה פשוט מאוד. אוקיי. אלוף במילואים עמוס גילה, תודה רבה על הדברים. בבקשה.